אוקיי, בסדר. בן כמה אתה? 24. אוקיי, יש לך ביג פון? אה? לא סתם. ביג פון, אחד מצד הזה. אתה מוכן? באמת היא אבל איזה שעגה של יפני. אתה תעשה איך שעגה, אתה רק שנייה. שמי שלוש, אתה שומע. שעגה של יפני, אתה שומע. מוכן? יש לך, מצלמים אותך? אני לא אצליח. אתה תצליח. אתה שלוש, אתה מוכן? ביג פון, פה. אחד, שתיים, שלוש! יא! אוקיי, מי הבא בתור? אני. יאללה, בוא. בזכות השפירה שהרב ישבור עכשיו, לכולם יהיו לידות ראשונות קלות. אמן! זה הרב יתרופה! אם אבא חזר, תסתכל פה, ואם צעקה. אחד, שתיים, שוב! שלוש עם הראש. יא! איפה? בוא, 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 צלם, בוא, צלם. ראש, בוא, זה בראש של סימון. נראה? אבל סימון, אל תשב, סימון, לא, לא, אז בואי, אין סוללה. איפה? איפה? שב, שב, שב. איי. רגע, רגע. מוכנים? לא, רגע. אוקיי, קצת שקט, וזה לא תמיד עדיין, אז קצת סבלות. זה אחד, ואחרי זה ראש. וואי, וואי, וואי. עוד פעם. אתה מקבל את המכה שלו. אוקיי, עכשיו עם הראש. אחרי זה נברך אתכם. לא שתיים, לא שתיים, אחד. לא, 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 לא. אדוני, אני לא באתי לאשקלון. אני באתי לאשקלון שלא תשכחו אותי. טוב?
אני קראת קרבים היום. יהיה בסדר, מה? נפגר להם שברת את הגולגול, את היד. אני שברת את היד פעמיים, כן. ידיים. לא, כשאתה, כשעשיתי ככה, נזדק לי פעמיים, כן. די, אל תגיד לנו. לא, שתחזק את הצפנות. עזבו אותו, הוא יודע מה הוא עושה. לא, בסדר, לא, זה לא הכי מסודר. אני יודע מה אני עושה, אבל זה לא הכי מסודר. אבל איפה אותו? בסדר גמור. נעשה לכם את השמיעה האחרונה בראש. בסדר. מתים פעם אחרי, אומרים שזה חוויה. אל תדאג, לא בסדר. יהיה בסדר. אני רוצה לברך אתכם עם כל עולם, וזה הברכה שלי. לא יודע איך להסביר את זה במשפט אחד, אבל זה ככה. אני מאמין בזה. אני באתי מרקע, כמו שראיתי תמונות, לא באתי מרקע דתי. וזה, כל זה אתם רואים? מה שאתם רואים את זה, זה לא מהחוכמה שלי ולא כלום. אם אני יכול להגיד בגיל 60, עוד מעט 60, שאני לא רק אוהב את אשתי, גם מעריך אותה, זו הברכה שלי בשבילכם. החיים היהודים האלו, ערב טוב לכם. כן, עוד איזה ודמתי. מה? פחות מדקה אני בחוץ. בוא בוא תראה. בוא בוא תראה. אני לא יכול להעבודה. אוקיי, בסדר. זה לא מהחכמה שלי. זה בגלל שאני ואשתי, אתם לא יודעים את כל הפרטים, ועושים את כל התארת המשפחה הזאת. מותר, עשור, שבוע, שבועיים, נק, וכל הסיפור הזה לא ייכנס לפרטים. זה לא מחוכמה. אני לא כזה חכם. זה לא נכון. זה משהו ברכה. זו הברכה שלי בשבילכם. זה מה שאני רוצה להגיד. מעדינות. זה לא הולך מעדינות. אוקיי, מוכנים? אוקיי, הנה. אחד. ואחרי זה, תלכו הביתה בשמחה בטוב לבה. ביי ביי. תודה שפגשתי אתכם. אבל זה בסדר?